שלנו מעיד על עצמו שהוא נשאר נורמלי, מצד שני לפעמים הוא משתגע. בואו נבדוק את מצבו. איש מקסים, ג'אקו אייזנברג! ג'אקו אייזנברג! ג'אקו אייזנברג, מה קורה? ג'אקו, קודם כל, איזה גבר, אה? דרך אגב, בנות, יש פה מישהו שרוצה שיעשה לילד? וואו. תראה כמה, אתה יכול לפתוח משפחה. על החולות היא רוצה. טוב, ג'אקו, קודם כל מזל טוב על דיסק הבכורה שלך. תודה רבה. אפשר. יש לך גם הופעת בכורה בברבי, אתה מתרגש? נכון, ב-13 לחודש מתרגש, כן, בטירוף. קשה לי לא, אתה יודע. מה הולך להיות בהופעה? מה הולך להיות? כמובן כל התקליט על הבמה, עם עוד איזה כמה פנינים שלא נמצאות בתקליט עדיין, אפילו אולי איזה קאבר אחד חדש שככה בוער לי לעשות אותו. איזה מגניב. תשמור אותו להופעת גלה, מה זה? לא, לכו לראות, יש פה עוד קאבר, עוד בונוס. תגיד, לא היה פשוט לגדול בנתניה עם כל החבר'ה הנתניאתים ולעשות רוק'נ'רול. איך קיבלו את זה שם? זה קטע. נתניה, בתקופה שאני הייתי קטן, זה היה מחולק לשניים, את החבר'ה עם השיער הארוך והגיטרות, שזה היו אפריקים, ואת הערסים, כל החבר'ה עם השיער הקצר מקדימה, והארוך מאחורה, אלי אוחנה כזה, כן. גם ברמלה היה את הערסים ואת האלה שמקבלים מכות מהערסים. אותו דבר בול. כן, אז אני... רגע, תן לבן אדם לדבר, מה אתה? תגיד לי. תפסיק, יניב, תן לו לדבר. ז'אקו, בבקשה. בקיצור, אז הייתי... בוא נגיד שזה שידעתי לנגן על גיטרה, זה קצת עזר לי שם בכל עם בנות גם. לא, עם בנות, בוא נגיד, החבר'ה, הערסים, היו... נגעת גם בהם, אתה אומר, שהוא בגיטרה? אהבו זוהר ארגוב, אתה יודע, אני ידעתי לנגן זוהר, הייתי לפעמים נפגשתם בפיצריה ליד הבית, ותופסים אותי, בוא תשב פה, תנגן עכשיו, ישר להם אלינור, אתה יודע, נגן להם בדד, אלינור וזה, מיושרים, מבסוטים וזה, אני מקבל איזה משולש פיצה ככה. איזה יופי. המוזיקה בסוף מאחדת את כולם. לגמרי. בתור ילד לא הופעת הרבה בבית ספר, והיום כל הבית ספר מגיע להופעות שלך. משהו כזה. יש לך מנהלת שמריצה אותך, הבנתי שיש לך הרבה מעריצות מבוגרות. זה קטע, כן, אבל נראה לי שיש קשר ישיר לכוכב נולד. לא, המנהלת של הבית ספר. יש כמה. היית בכמה בתי ספר? לא, יש כמה מנהלות של בתי ספר שאני יודע שדווקא סבבה להם המוזיקה. אז יש לי הפתעה בשבילך, אני רוצה להזמין לפה מעריצה שרופה שלך, אישה בוגרת שאהובה על כולנו, המורה שלנו מהתיכון, רחל שעשוע. איפה? רחל? המורה? עכשיו אני? כן. אז תגיד אקשן. שלום, המורה. חברים, לשבת, הזמן קצר. לשבת. מה שלומך, ז'אקו אייזנברג? ברוך השם, מה שלומך, רחלי? אני בסדר גמור. המורה, אני חשבתי שתרצי לשבת ליד ציון דווקא. אסי ישראלוף, ממתי אתה חושב? בפעם האחרונה שכבת בבית חודש עם מיגרנה. אתה לא למד לקח, אה? תדעו לכם שגם ז'אקו היה תלמיד שלי. כן, ז'אקו, מתי רחל הייתה המורה שלך? בזמן. ז'אקו, תענה להם. בתיכון. אני עוד הייתי המורה שלו בתקופה שהוא חשב שטדי זה מגרש כדורגל. ז'אקו, לפעמים אני משתגע. ברשותך, המורה, יש לנו עוד כמה שאלות לז'אקו. בסדר, סליחה, בבקשה. כמה שאלות? יש. אז תגיד אקשן. אקשן. ז'אקו, עם כל התדמית של הרוקר הקשוח, הבנו שאתה בעצם חולה ניקיון. כן. תראה, חולה ניקיון. אני בלי, זה יצא בלי כוונה. זה אמא שלי, היא עשתה עבודה ככה אינטנסיבית, כמו שצריך. הכחשתי את זה, ואז כשאתה פתאום גר לבד, פתאום אתה מוצא את
מוצא את עצמך מטטט את הבית איזה 4-5 פעמים ביום, עושה כלים איזה 3 פעמים ביום. אתה מהמשוגעים שמזיזים? מזיזים, מנגב, מנקה, מחזיר. תראו, כשז'אקו היה הרבה יותר צעיר, הוא לא היה כזה חולה ניקיון, להפך. אני זוכרת איך בהפסקות הוא כל הזמן היה מלכלך. אחר כך הוא היה צריך להתנצל בפני כולם, אז הוא הבין שלא טוב ללכלך. מאז הוא חולה ניקיון, נכון ז'אקו? אייזנברג. ז'אקו, אתה בקשר עוד עם החבר'ה בגמר? עשית דואט עם מאיה? מה קורה עם רפאל מרילה? את האמת נראה לי שהוא בחול. מה? בחול? בחול? נסע לטייל. סליחה, רגע, מה אנחנו מדברים על מרילה המאבטח הזה? הוא לא נתן לי להיכנס לגמר, אמר לי, גברת, תפסיקי להציץ, את תראי לכולם את האקשן. המורה, רפאל הוא לא מאבטח, הוא זמר. אסי ישראלוב, באמת, נו, היום כל רוסי קורא לעצמו זמר. כמה פעמים אני אמרתי לך, אסי ישראלוב, אל תאמין לכל מה שאומרים לך. אתה באמת חושב שכל שנה ביטלנו בבוקר את הטיול השנתי? מה? טוב, ז'אקו, החלום שלך בכלל היה להיות ארכיאולוג. ארכיאולוג, כן, הייתי קטן, אהבתי לחפור ולחפש דברים ולמצוא דברים ישנים ולאן זה... לחדש. בים של לחפש, נתניה. להמציא דברים על ה... מי אמר שהוא ויתר על החלום? הוא עדיין עוסק בארכיאולוגיה. מה זאת אומרת? אתה הקשבת פעם לשירים שלו? הוא חופר! איזה נורא. תגיד לי, סליחה רגע, ציון, ברוך. כן? ז'אקו, אייזנברג. ציון, ברוך. אסי ישראלוב! לכן, אני שם לב שיש לך זיפים. מה? ציון ברוך, ז'אקו אייזנברג, ההורמונים משתוללים. ז'אקו, מה עשית בשנה האחרונה? מה עשיתי בשנה האחרונה? קודם כל, הדבר הזה? כן, אני גאה. עשיתי את מקסים. התקליב הזה. זה הצלחה. זה כמו ילד קטן שיש בתוכו מלא ילדים יותר קטנים, ואת כולם אני אוהב וכולם שלי. איזה ואתה יודע, כיף. איזה כיף. סליחה רגע, זה תירוץ. ג'אקו, לא צריך להסתיר, הוא היה אצלי. אל תדאג, ציון, ברוך, הוא לא ישתמש במברשת השיניים שלך. את לא רצינית, המורה, הוא לא היה אצלך בבית, נו. מה אתה כל כך מתפלל? למה יש לו איפה להיות? במספרה? בפסטיגל? באוניברסיטה? צבירה ירדני אישרה את המערכון הזה? אז הוא היה אצלי. לא, אבל רחל, איך הוא היה אצלך? ידוע שז'אקו לא זז בלי הלהקה שלו. מישהו אמר שהוא זז בלעדיהם, הם דווקא זזים מצוין על הלהקה שלו. עושים עלי אקשן. תודה רבה למורה רחל שעשוע. ז'אקו, כל אורח שלנו מקבל מעמול מזל לברכה. אתה לא אמור לאכול, אתה פותח אתה יכול בפנים, לפתוח רק לראות מה יצא לך. יש פיתק, בפנים. בוא'נה, אתה פותח מעמול, אתה מקבל וואו. בדיוק. טוב. תודה. פתק. בקרוב תעשה מעשה טוב, תעזור למשטרת ישראל בחיפוש אחר הנעדר רפאל מרילה. תודה רבה לז'אקו!